פרק ז', בני שמור אמרי ומצוותי תצפון איתך, שמור מצוותי וחיה, ותורתי כאישון עיניך, כושרם על אצבעותיך, כותבם על לוח לבך, אמור לחוכמה, אחותי את, ומודע לבינה תקרא. לשמורך מאישה זרה, מנוכריה אמריה החליקה. כי בחלון ביתי, בעד אשנבי נשקפתי, וערב ופתאים, אבינה ובנים, נער חסר לב, עובר בשוק אצל פינה, ודרך ביתה יצעד. בנשף, בערב יום, באישון לילה ואפלה, והנה אישה לקראתו, שיט זונה ונצורת לב. הומיה היא וסוררת, בביתה לא ישכנו רגליה, פעם בחוץ, פעם ברחובות, ואצל כל פינה תארוב. והחזיקה בו, ונעשיקה לו, העזה פניה, ותאמר לו, זבחי שלמים עליי, היום שילמתי נדרי, על כן יצאתי לקראתך, לשחרר פניך ואמצעקה. מרבדים רבדתי ערסי, חטובות אתון מצרים, נפתי משכבי, מור, אהלים וקינמון, לך נרווה דודים עד הבוקר, נתעלסה בו אוהבים. כי אין האיש בביתו, הלך בדרך מרחוק, צרור הכסף לקח בידו, ליום הכסה יבוא ביתו. היטטו וברוב לקחה, בחלק שפתיה תדיחנו, הולך אחריה פתאום, כשור אל טבח יבוא, וכעכס אל מוסר אביל, עד יפלח חץ כבדו, כמהר ציפור אל פח, ולא ידע כי ונפשו הוא. ועתה בנים שמעו לי, והקשיבו לאמרפי, אל יסט אל דרכיה לבך, אל תטע בנתיבותיה, כי רבים חללים הפילה, ועצומים כל הרוגיה. דרכי שאול ביתה, יורדות אל חדרי מוות.